מהיעדר הביטול. ואז הרחנו להסביר שמכיוון שזה ככה, אז מוכרח שיהיה איזשהו חוש במה אין לי, בשביל להעמיד את ה... לאמת את תחושת חוסר. שחוסר באמת קיומי מוחלט, אז הוא לא חוסר. כי זה שבן אדם מרגיש שמשהו חסר לו, זה אומר שיש לו איזושהי השגה, איזשהו חוש, הביטוי פה שהוא משתמש. יש לו הרגש, זה הביטוי. יש לו הרגש בדבר הזה שהוא אומר שאין לו בו הרגש. אז הדוגמה הזאת, הנושא הזה, זה דוגמה מצוינת לזה. ששפלות אמיתית, זה מה שאדם מרגיש שאין לו ביטול, שהוא מוצא את עצמו שאין לו ביטול, שהוא לא בביטול. כמו שציינו הרבה פעמים, שכל פעם שבן אדם מוצא את עצמו, זה גם מקור טוב לנקודה הזאת שחזרתי אליה כמה פעמים, שבן אדם תמיד מוצא את עצמו בשפלות. כי ההגדרה של שפלות זה למצוא את עצמי. ביטול זה לשכוח מעצמי, תעסק, אם עכשיו יש נוכחות השם חזקה בחיים שלי או מה השם רוצה אם היא תופס אותי, אז אני שוכח מעצמי. ההגדרה של למצוא את עצמי, בהגדרה זה שפלות. זה הרגעים בחיים שבאדם מתעסק עם עצמו, חוזר לעצמו, עסוק בעצמו, מונח בעצמו. אז תמיד שאני אחשוב על עצמי, נתון בעצמי, זה ההגדרה של לא להיות בביטול. אז יש פה קצת כאילו עלייה וקוץ בה, שאומר כאילו שמה זה שפלות, זה שאני מוצא עצמי לא בביטול, בעצם, תמיד, כמו ששואלים פה הרבה, תמיד שואלים, כשאני בביטול, אין דבר כזה, אני תמיד בשפלות. אם אני לא בשפלות, אני לא חושב על זה פשוט. אין מצב שאני חושב על עצמי ואני לא בשפלות. כי לחשוב על עצמי זה נקרא שפלות. למה? זה בדיוק הגדולה שאומר כאן, שאם הייתי בביטול, אם הייתי רגיש לנוכחות השם, או אפשר להגיד את זה יותר צורה סימפטית, כשאני רגיש לנוכחות השם, אז אני זז, החיים זורמים, אני חי, העסק דופק. אני מוצא את עצמי רץ. עכשיו זה מהות השפלות. מהות השפלות זה מה שאני, קודם כל אני יש לי חוש בזה. חוש זה גם באופן פשוט הכוונה שיש לי גם קצת ניסיון בזה, כי גם למדתי על זה, יש לי מספיק אותיות להבין מה אני מדבר, וגם יש לי קצת ניסיון שאני מכיר בדבר כזה, שלפחות יש לי, אני מכיר צדיקים, מכיר אנשים גדולים, וגם אני אולי הייתי פעם בישיבה, היה לי תקופות, כל אחד יש לו את הנוסטלגיות שלו. מה זה הנוסטלגיה? הנוסטלגיה זה מתי שאני זוכר תקופות בחיים שהייתי בביטול, הכל יהיה באופן יחסי. מה זה אומר ביטול? שכאילו הקדושה והקדוש ברוך הוא, זה תפס כל כך במקום שזה לקח אותי לגמרי ושכחתי מעצמי. עכשיו, ככל שאני מוצא את עצמי יותר, ככה אני פחות במצב כזה. כמה שאני יותר נתון בישות שלי, בעצמי, זה ההפך המוחלט מלהיות נתון בעניין שלוקח אותי ואני שוכח מעצמי. אז ככל שאני יותר מוצא את עצמו, ככה הוא יותר מרגיש שפל. אבל יש עוד הגדרה, דיברנו על שפלות או ביטול? שפלות זה התבטלות. שפלות זה לא בדיוק התבטלות. אה, זה מה שאתה אומר. שפלות זה מה שאדם מרגיש את פחיתות ערכו. חייב אדם להכיר את מקומו. ביטול זה מה שאדם שוכח מעצמו, נתון בהשם. התבטלות זה קצת ביטול. זה חיצוניות הביטול. אז נכון שהתבטלות, כמו שלמדנו בעריכות בעוד ב', זה על רקע של שפלות. כשבן אדם יש לו שפלות, הוא לא מכיר את מקומו, אז הוא ברחי להתבטל. להחליט שיעת, כי הוא ראוי לא להתעסק עם עצמי. בשום סיין הוא בטל. הוא בטל. זה מרוח ימים ושנים טובות. זה כמו שאני אגיד שאני, כמו הדוגמה שאמרנו עכשיו, שאני נזכר בימים הטובים בישיבה. אני יכול להגיד את זה בצורה מאוד כללית, שבנם כשהיה בבחור בישיבה, מה עיקר הנוסטלגיה מהישיבה? לא יודע פה מי היה בישיבה. אבל מי שהיה בישיבה, מה עיקר הערגה? מעבר לתפוקה שנובדים הרבה שעות תורה ו... כאילו, מעבר למדדים המדידים, הטכניים יותר, זה מבנה נפשי אחר. בחור ישיבה, הוא חי בסרט. זה חוויה נפשית, פרופורציות נפשיות של תפיסה קיומית אחרת לגמרי מחיים, מה שנקרא, נורמליים. ולזה אני מתגעגע. שאני זוכר שהקדושה והתורה היו נראים לי כל כך חשובים ומשמעותיים, בעלי נפח וווליום,
שזה פשוט לקח אותי, זיז אותי. והיום, בשביל לשבת ללמוד חצי שעה דף גמרא, צריך כל כך הרבה מאמצים והתערבות מלאכותית, דברים שזרמו, שאני זוכר את עצמי איש אחר פשוט. זה משהו אמיתי. זה נקרא שאני זוכר את עצמי, יש לי חוש מה זה ביטול, שהעסק רץ. ואני יודע שכמה שהקדוש ברוך הוא יותר נוכח בחיים שלי, יותר נתון בו, ככה המודעות העצמית שלי נשכח, אני שוכח מעצמי, והחיים זורמים. וזה שאני לא מרגיש ככה, שאני מוצא את עצמי מאוד עסוק ומחשבן חשבונות על עצמי, מתעסק עם עצמי כל הזמן, זה השפלות שלי, זה שאני מרגיש שאני... עכשיו מה, נגיד, מה שאתה אומר, איפה ההתבטלות? עכשיו, אם אני חושב על זה, ואז אני מחליט שמכיוון שכך, שאני כזה שוונץ, אני הולך לחתוך בבשר ולמוד כל יום שיעור דף יומי. אני הולך להגיע כל יום לבית של ערן, כל פעם בשבוע לפחות. תודה השם שיהיה כל יום. חבל על הדגים, אתה אומר ש... בשביל הערינג, כן. על הדרך. הכל זורם, רק שיש... הדגים, כתוב, שהדגים זה נוני ים, שהם בטלים למקור שלהם, לכן הם זורמים, ככה כתוב. אז אני מחליט עכשיו, כאילו, בדוגמה שלנו, שאני טוב, אני יכול ללמוד עכשיו, בהתחלה זה לא זורם לי, זה לא לוקח אותי. זה התקפיה, זה נקרא התבטלות. אז מתוך שפלות, הבן אדם שהוא לא, כאילו ההכרה הזאת של פחיתות ערך עצמי, שזה בעצם חוסר הביטול, היא מאפשרת לי, כמו שנגיד בצורה שטחית, שכשאני קולט כמה אני שוונץ, אז מסתבר לי ששווה להפסיק להתעסק עם השוונץ הזה. כזה, לא כזה מעניין מה קורה אצלי. אז היעדר הביטול יוצר שפלות, והשפלות בתורה מאפשרת התבטלות. ואז, מה זה התבטלות? התבטלות זה קבלת עול, זה ביטול חיצוני. לא שזורם לי ללמוד, אבל אני כופה את עצמי, אני מכריח את עצמי, בטל רצונך ובטל רצונו. עכשיו, אם אני אעשה ככה הרבה, אז לאט לאט באמת המקובעות וההתאפסות שלי על עצמי מתעדנת, מתרככת. כמו בדוגמה הפשוטה שלנו, שאני מתחיל ללמוד קשה, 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 אחרי 10 דקות, אופ, פשוט. שכחת מעצמך. זה קורה גם מי שלא בישיבה, זה יכול לקרות לה. יש הגבלה להכנעה, הגבלה והפתקה? כן, אבל זה מורכב. פשוט, נגיד שהכנעה זה התבטלות. וביטול זה הבדלה. זה פשוט, עוד דקה מסובך. פשוט שהכנעה זה שפלות. הכנעה זה קצת יותר משפלות. והמתקה זה ביטול. הכנעה זה קצת יותר משפלות, בגלל שהכנעה זה עוד פעם. כשאומרים הכנעה בקבלה, מתכוונים להתבטלות. אם אני אומר, למדנו את זה, שאומרים פרצוף של 4 המושגים היסודיים של ביטול, ענווה, הכנעה, שפלות, אז הכנעה זה מה דבן, זה בדיוק מה שאנחנו מסבירים פה, מי שזוכר שדיברנו על זה. זה הערת הביטול במקום השפלות. זה מה שמתוך תחושת שפלות, אני מעמיד את עצמי מול השם. זה לא זה איך שאני מעמיד את עצמי מול הקודש ברוך הוא מתוך השפלות שלי. זה לא, בשפלות נטו זה רק מה שאדם מרגיש את פחיתות ערכו. זה מקום מאוד מת, כאילו, מקום מאוד נמוך. באמת זה אפילו לא כל כך, כאילו, זה לא מבורר. זה כמו כל דבר שהוא בקצוות. תמיד אנחנו מסבירים שהקצוות הם לא מתוקנים. שאם זה באמת רק שפלות, לא נוכח פני השם, אז זה נופל. וזה באמת המידה שאתה נוכל, של אהרון, של אהרון. של אהרון שני... בלעם. כן, שפל רוח. אוקיי. שפלות, לא? שפלות, כן. שפלות זה מצוין, דוד המלך, זה משהו מעולה. רק אני אומר, הכנעה, כי אם רוצים לדקדק במושגים, אז הכנעה, זה מושגים מאוד פשוטים. מה זאת אומרת הכנעה? הכנעה זאת אומרת שאני נכנע למישהו. אז אם אני נכנע למישהו, אז דעתי לא נתון לו רק על עצמי. אלא מה ההבדל בין הכנעה לביטול? שהכנעה זה שהמישהו שאני נכנע אליו הוא תופס נפח קטן
וחוויית הישות הנכנע, אני עדיין נתון בעני הנכנע מול הקדוש ברוך הוא. אבל אם אני עכשיו נתון בקדוש ברוך הוא עד כדי כך שאני שוכח מעצמי, זה לא נקרא הכנעה, נקרא ביטול. זה כל היסוד של ההערות הזאת, שהולכים, כל העבודה היא לעלות מביטול היש לביטול המציאות, מייחוד התדע ליחוד הידע, מכל דבר בחיים, מלעשות ללהיות. זה כמו לקבוש שטחים, כמו שאני עושה, אז לאט לאט העסק מתרקח, מתעדן וקורה. למה? כמו שדברנו כל פעם, שאותם קומות בנפש הן כבר מתוקנות, איפה שאני כבר בביטול, אז אני לא מכיר, לא חושב על זה, זורם. כל אחד יש לו קומות כאלה שהוא יכול ממש לראות איך עבודת השם שלו במקומות מסוימים, זה ממש כמו משה רבנו, שזה פשוט וכיף, זורם. הדוגמה הכי קלאסית שאנחנו רואים, כמו בעל תשובה, שהוא חוזר בתשובה, אז באמת בהתחלה לדעי שמור שבת, זה הדוגמה שאנחנו הכי אוהבים, אז בהתחלה זה הרבה התקפיה. הוא חווה את זה מעיקר מצד הישות הנכנעת. זה לא נשאר ככה מאוד מאוד מהר. כשהישות נכנעת, באמת נכנעת, לא צריך להכניע אותה, היא כנועה. אז מה, יש בן אדם יהודי שפוי שיגיד שהחוויה של שבת זה חוויה של כניעה ושפלות? זה לא נורמלי להגיד ככה. אם אתה חוזר בתשובה, אז בשבתות הראשונות זה בטח מרגיש ככה. לכן אתה לא רוצה לחזור בתשובה, אתה מסתכל מהצד, אתה אומר בוא נבאים להכניע אותי, שברתי את מוטות עולכם. לכן זה שיח חרשים בין שני הציבורים, כי הם לא מבינים מה אתה רוצה והם לא מבינים מה אתה רוצה. הוא חווה את זה בעיקר מצד הישות עליי. עכשיו באמת זה ככה, זה כל דבר. אז התבטלות זה יחסית למעלה משפלות. השפלות זה רק חוויית העני. מה שהוא כותב כאן, עכשיו אופה, מה זה אמיתית השפלות? למה אני קורא זה שפלות? זה יכול להיות גם גאווה, חוויית העני. אז שפלות זה כשאני מרגיש שאני חסר. מה אני חסר? אני חסר ביטול. זה מה שרוצה להסביר פה בפסקה הזאת. לכן השפלות האמיתית, גם התאומית ביותר, היא מוכח להיות באיזה חוש בדבר הזה שאני חווה שאין לי. אם לא היה לי, עד כדי שבאמת לא היה לי, לא היה לי שום השגה במה מדובר שאין לי, אז לא היה לי תחושת חוסר. תחושת החוסר, בדיוק כמו הדוגמאות שאנחנו רואים כאן עכשיו, שאם אני לא יכול לצייר בנפש מה זה נקרא ביטול, שבאמת העסק רץ מצד נורחות השם, אני מוצא את עצמי נסחף, אז כשאני מוצא את עצמי מתעסק בכפייתיות בישות שלי, אני לא מרגיש את המוזרות שבזה, אני לא מרגיש את התקיעות שבזה. תחושת המרמור וזה שזה דבר שפל להיות כל כך עסוק בעצמי, תלויה בזה שיש לבן החוש בחוויית קיום הפוכה. למרות שהיא לא טיפוסית לו, והיא לא מאפיינת את שגרת חייו, אבל הוא מכיר את זה, הוא יודע, יש לו מספיק חוש במה זה הדבר הזה שהוא יכול להרגיש מה חסר לו. זה מה שריך טוב כאן. מה, חייב להרגיש? זה היגיון להרגיש. סוג של הרגש. הכל הרגש. מה זה בהיגיון? מסבירים, בסוף אתה קצת קולט מה מדברים איתך. זה לא סוגיה תיאורטית. לא כמו שאני אסביר לך על מרקם ביולוגי של חייזרים. לא בסוף אתה מבין, כי איפשהו בתוך הספקטרום של הנפש שלך, אתה קצת מזדהה עם זה. ביום כיפור, ברגעי התעלות, בעבר, בעתיד, בהווה, יש לך מנעד. אתה לא באמת לא יודע מה זה לשכוח מעצמך. אם באמת לא היית יודע מה זה, אז רק לדעת באמת קר טכני, זה לא היה פועל שום דבר. למה? כי לא היית מאמין שזה כך. לא היית מאמין לזה פשוט. לא, אתה לא יכול. אתה גם לא יכול לראות אחרים. אתה לא יכול. זה שכשאתה רואה, זה שאתה רואה צדיק, ואתה יכול להאמין שהוא במקום אחר לגמרי ממך, זה שאתה יכול לראות אותו ככה ולהאמין שהוא ככה, זה גם רק בגלל שאתה טיפה ככה. ואם באמת לא היה בך שום קומה כזאת, אז גם לא היית מאמין שהוא כזה. היית מסביר שזה הכל בלוף, אינטרסי וקריזמה, היית מוצא איזה נרטיב
בסוף דבר שהוא לא בתוך ספקטרום האישיות שלך, הוא לא קיים בתוך ההוויה שלך, אז הוא לא קיים. בדיחה אמרנו פעם על ג'ירפה, הוא מישהו שהולך לגן חיות ורואה ג'ירפה פעם ראשונה, מסתכל מפה, מסתכל משם, למעלה 10 דקות בוחן, בסוף הוא מחליט שאין דבר כזה. ככה, אותו דבר. אחד רואה צדיק, כאילו... יש הרבה, אני סיפרתי את זה נראה לי. היה איזה תקופה לפני, עדיין זה נמשך, אבל היה תקופה לפני איזה 5-6 שנים, שהיה איזה מכת דוקטורנטים על הרבה. אני לא זוכר את זה. שהאקדמיה הוצפה באיזה ביוגרפיות, ומה שזה 6-7 יצאו בטווח של 3-4 שנים. ומאיפה זה התחיל? היה איזה אחד שכתב דוקטורט מאוד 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 ארסי על הרבי. זה מה הוא כתב? אני לא זוכר, אני זוכר קצת. דבר אחד אני זוכר, אתה מכיר, היי טייבס אומר משהו, דיד הנוצח, חג הספרים של חב"ד. זה גמרו את הספרים, הרבה עשה מזה רע, שהיה משפט במשפט הפדרלי של ארצות הברית, זה היה שם הרבה ניסים כאלה. אז הוא עשה מחקר, מה הוא גילה? אז הוא, לא יודע איך הוא גילה את זה, אבל הוא גילה ש... הוא כתב כזה נרטיב שלם מה קרה שם. שההוצאת ספרים של קהת, קהת זה ההוצאת ספרים החבדית, הייתה בסף פשיטת רגל. והרבי רצה להגדיל את הרווחים של העסק המשפחתי, ומילים בוטות, זה המילים שלו, כן, אני עשיתי אותה. לכן הוא יצא בכל מיני הצהרות, מה קורה בשמיים, מה קורה זה, וזה, והוא הביא המון המון ראיות, שככה זה. עכשיו אני זוכר שכששמעתי זה מאוד הצחיק אותי. למה זה מאוד הצחיק אותי? קודם כל העובדות שהוא מציג שם, מאיפה הוא מביא אותם? הוא גם אפילו כותב את זה בביבליוגרפיה שלו, מאיפה הוא מביא אותם? זה הכל מעסיק, זה הכל מחבד. זה לא עסק, הוא לא יודעים את העובדות שזה היה ככה. גם הרי זה בשיחות שלו דיבר ככה, וזה מה שהוא אמר, שלא קונים ספרים, ויש איזה קטרוג בשמיים, והאם התורה של רבותינו נשיאים עדיין חיה, או שאפשר כבר להוריש את זה הלאה ולמכור את זה לממון, ולכן קורה מה שקורה, שהיה מישהו מהמשפחה של הרבי הקודם שגנב ספרים, ממש פרץ וגנב ספרים, מכר אותם בשוק השחור, זה הרוויח הרבה הרבה כסף, היה ספרים, יש בספריית חב"ד וסם זאבדי ספרים, יש את הסידור שבר שם טוב בעצמו, יש דברים שווים הון עתק. והוא גנב עשרות אולי מאות ספרים, מכר אותם, עשה הרבה הרבה כסף, עד שקלטו מה קורה. ואז נהיה משפט, והוא טען שהוא יורש, שהוא היורש החוקי של הרבא. והרבא טען שהרכוש של הרבא זה בכלל לא רכוש פרטי, זה בכלל רכוש ששייך לחסידות. היה זה משפט ארוך, סיפור באמת מופלא, כדאי לקרוא את דברי הימים. מכל מקום, בסוף הרבא, דיד הנוצח, הרבא עשה מזה רעש ענק, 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 שנים. זה המשך שנתיים, שלוש, והרבי התוועד על זה, וזה מזרש מאוד גדול. אז הוא כאילו הראה איך הרבי מינף את זה בשביל לעשות בוכתה על ההוצאת ספרים שלו, במילים פשוטה. עכשיו, מה, כאילו מה מצחיק פה? שבאמת זה לא, זה הכל נכון. כי כל העובדות נכונות, באמת נכון. מה, זה כזה מוזר להגיד שהרבי ראה שבאמת ההוצאת ספרים בירידה, ולא קונים. הרבי הוא שם יהודי מאוד מאוד מאמין, הוא מרגיש שכל דבר שקורה סביבו השם מדבר איתו, וצריך ללמוד מזור עבודת השם. הרי באמת את כל הספרות שלו הוא הראה בשיחות של הרבי, איך שהרבי ככה, וזה באמת מה שהרבי אמר, שלא קונים ספרים, יש איזה כיתור בשמיים. אז מה, אחרי כל הפרשנות, מה בעצם הוא אמר אחרת מאיך שאני בולע את זה? הוא אמר שהרבי הוא איש רע, ואני חושב שהרבי הוא איש טוב. כולם מסכימים על כל העובדות. כי אני יכול לקחת את אותה מציאות ולהדביק לנרטיב, כי מגיע איזה חסיד ואומר לחוקר הזה, אומר, יש יהודי יושב בניו יורק, הוא ביטול במציאות, הוא נשמה דאצילות, אתה יודע, כל מיני מושגים וקבלה, שמה זה אומר? זה אומר שיש לו, הוא נתון בקודש ברוך הוא כל כך, שהוא לגמרי שוכח מעצמו, הוא לא שום עסק בעצמו, כל חייו זה בסירות נפש למען הכלל, וגם זה לא מתוך התקפיה, זה כל זורם לו במודעות אלוקית טבעית, שבראש הוא נתון בהשם, ובעבודת השם הוא כך הרבה שנים, ביגיעה, שכל הפרופורציות הנפשיות, התפיסת עולם שלו, הן הפוכות לגמרי מהחוויה הקיומית שלי. כשהוא קם בבוקר, קודם כל הוא מרגיש, כמו שכתוב בשולחן ערוך, שהנה השם ניצב עליו, ומיד מזנק ממיטתו, ממש כמו שהרמ"א כותב.
מוצא את עצמו רץ ולא יכול לישון, לא ייתן שעת נעילה, אף פעי תנומה, הוא לא ישן שעה וחצי שעה בלילה. הרבנית אתה אומר שחס למיטה שעה וחצי שעה בוחר על עם ישראל, חצי שעה ישן. וככה הוא החסיד מחוקר, מקשיב לכל הסיפור היפה הזה. אני חושב בתוך הנפש שלו, בכל הספקטרום של כל הסדים שלו, אין דבר כזה. אין, הוא לא מוצא דבר כזה. אז לא יכול להיות. אז מה זה? אז כנראה שזה ג'ירפה, מסתכל מפה, מסתכל בשביל מה, מה, אין דבר כזה. אין חיה כזאת. אז גם מה שאתה אומר שאני לא חייב להכיר את זה בעצמי, כי אולי אני מכיר צדיקים, אין דבר כזה, אתה גם לא יכול להכיר צדיקים. אתה לא יכול להאמין שמישהו צדיק, בלי שיש בך איזשהו מקום כזה. כן, אתה לא, אין סיכוי. יכול שאתה יכול להאמין שיש מישהו שיש לו תפוקה מאוד גבוהה, מאוד, זה בסדר, אבל אתה חייב לקריין את זה לגבולות הגזרה של של הקיום שלך, או שזה לא קיים. אף אחד לא יכול לחשוב על שום דבר שהוא לא חושב שקיים. יש פה מישהו חושב שהלוואי שהיינו בשינוי, אז זה מה שאני רוצה להגיד. ואז אם אני פתאום רואה מישהו שהוא כזה, אז זה מה שאני רוצה להגיד, שזה שאתה יכול להבין את השיעור, זה שאתה יכול כשאתה רואה מישהו כזה באמת לצייר אותו כמו שהוא, באמת עכשיו באמת יכול שאתה לא יכול לצייר אותו כמו שהוא ממש, אבל לפחות קרוב או משהו שהוא לא אני. באמת יכול להיות שככל שחסיד לומד, אז הוא באמת מבין. אז בטח שייך את זה כל יהודי. שיצייר בן אדם כזה. זה מה שהוא הולך להגיד, הביטוי, הזכרנו את זה בעבר, שיש דרשה חסידית על איזה הוא שוטה, מי שמאבד כל מה שנותנים. שכל יהודי יש לו איזושהי נקודת מה, ואנחנו מה, נקודת ביטול. זה חוש, הפינטלאיד, באמת בנוכחות השם. כל יהודי יש לו איזה... מה זה נותן לו? הרי זה לא מאפיין אותי, בסוף אני לא חי כמו הרבה, כל הציור הזה זה ממש לא אני. מה זה עוזר לי שיש לי איפשהו בעצם הנשמה שלי יש לי איזה הרגש בדבר הזה? זה נותן לי שאני מרגיש מה אני לא. זה שאני יכול לחוש את השפלות שלי בצורה אמיתית, זה מאמת לי את כל החוסר, ובלי זה הכל רמאות. זה דורשים בחסידות תמיד, שאיזו שוטה, מי שמאבד את הטיפת מה הזה, אז הוא נהיה שוטה גמור, שהוא לא יודע מה חסר לו, אז הוא תמים גמור בגאווה שלו, הוא לא, אין לו סום יכול, הוא לא חש שפלות, לא שאין לו ביטול. אני גם אין לי ביטול כמו שצריך, זה מה שיסביר פה בהמשך שנקרא עכשיו. אז ללמד עליהם זכות שזה שיכולים בכל זאת לקלוט שיש מה לדבר פה, זה אפס משהו, כאילו יש כזה לוויה, אבל יש לו מציאות עולמית שכלום, אבל השם לא בסדר, אבל זה באמת קדיסטליק, שצדיק מסתלק, אז מסתלק כל העלמין. אם היית שואל את אותם כתבים יום לפני שהוא הסתלק, היית אומר להם פשוט שיש ככה אישהו ככה וככה וככה, אולי הם ממך אתה תאמין, והכל מניפולציות, כי זה לא היה, זה לא... רק מה, בסוף כל יהודי הוא יהודי, אף יהודי זה לא, אין דבר כזה שבאמת הוא איבד את עצם נשמתו, הרי הוא לא צריך להתגייר, כן? הוא לא... נכון, אז היה צריך איזה זעזוע, כמו פטירה של צדיק, בשביל שזה איכשהו יתעורר. חוץ לזה, שבאמת זה גם נכון, שאחרי שמישהו נפטר, כהבורת הידוע, שאחרי מות קדושים אמור, שאחרי שמישהו, למה זה ככה? כי ברגע שזה לא ממש קיים, יותר קל לי לקלוט שזה יכול להיות. אבל שגם תצביע לי, תגיד לי שדוס זה ער, זה שם ההוא שיושב שם, זה הוא, לא יכול להיות. מי דרך הבית היה נבוא, כדי שאנחנו עדיין, הטבע שלנו לראות משהו שהוא... אז היו כאלה והיו כאלה, יצא פה איזה שזה מקובל ככה, יצא חסיד. אז היו כאלה והיו כאלה. היו כאלה. הריג'ינר הלך עם נעלי זהב. היו גם צדיקים שלא יכלו לישון אם נשאר להם פיאסטר בבית. הרבה. שלא היו יכולים לישון אם היה להם פרוטה בבית. עד שלא יצא כל הון שבכיס. היו הרבה כאלה. זה הנהגות. אבל פעם, זה לא יעזור. סופר על... על רבי דוד אולי? שלא קיבל קהל, שזה אחד מהאבו חצרות. שהייתה איזה כתבת פעם, לפני איזה 15-20 שנה. שהיה איזה כתבת ש...
עשתה, היה לה את המחלה, חמנה ליצלן. משהו, איכשהו שכנעו אותה, הלכת אליו, לאחד אבו חצר אותי הלכה, ואולי זה רבי אלעזר, אני זוכר. היה מקבל נשים. אז אולי דרך הדלת. אני הלכה, ושאל, והוא אמר לה שתתרום איזה 5,000 שקל לכוללים או משהו. היא הקפיצה את כל השמאלה, אני אשר בקיר בך, התעצבנה וזה, וכתבה כתבה מאוד מכפישה וכו' וכו', וזהו, ועזבה, וכמה חודשים אחרי זה היא הייתה על המחלה וזה, והיא נפטרה. זה לא היה נס שהיא נפטרה, כאילו, זה היה בדרך הטבע. ואני זוכר, לא זוכר מי סיפר לי זה, שהוא אחרי זה לא קיבל קהל איזה חצי שנה. אמר שאם מישהו הגיע לך לחשוב עליי ככה, אני צריך כאילו... שאם היה יכול, סתם, אם מישהו יכול לחשוב ככה, זה צריך תיקון גדול. כתבה שהוא הכל כסף, לא מעניין אותו כלום, האנשים לא מעניין אותו רק הכסף לכוללים שלו, אז הוא חצי שנה לא קיבל קהל, בשביל לעשות תשובה, אחד אמור חצר, אז צריך לבדוק את הסיפור הזה. אולי זה אבו בסמי אפילו. זה, אני רוצה להגיד שזה שתנהג בצניעות ולא תאכל כלום ולא תישן, בבא סאלי אוכל במבה רק, לא אחר. כלום לא טוב, אז זה לא יעזור, מי שלא יכול, מי שאין לו איזה בנפש, זה לא יעזור שום דבר. וגם אם תלבש נעלי זהב, תהיה ריג'ינר, מי שיש לו איזה בנפש, עכשיו כל יהודי יש לו, וברור שכל יהודי יש לו, שאלה כמה. זה מה שרוצה להגיד כאן, אבל הכל זה רק דוגמה. לא צריך להקביל את זה לצדיק בחוץ, שבאמת זה ברור שזה שבחסידות, אחד מהדברים המרכזיים בזה שיש צדיק, זה באמת הדבר הזה. שיהיה לי איזה המחשה של קומה שאצלי היא... לא כל כך מוחשית לי, או פחות מוחשית לי, ולראות יהודי שבאמת זה מוחשי ונוכח אצלו. מי שנפטר, כן, נכון, נכון, נכון. כשהוא חי הוא עד עלול לרצות ממני גם משהו לעשות, זה כמו שהוא רואה שהיום הרבי כבר לא ייתה. זה להיות קשור לצדיקים אשר בארץ הם, אז זה לא הלכת על בטוח, כבר לא יופדים. להיות קשור לרבי חי. אז תלך, תדע מה הוא יגיד לך לעשות מחר, זה מאוד מאוד חמקמק. אז אף על פי כן, צריך רבי חי. אם לא רק בשביל מה שאנחנו מסברים פה עכשיו. באמת, זה הקליפה, לכן אנשים קשה להתקשר לרבי חי. כי אתה לא קשה להאמין על מישהו שזה ככה. אבל לפני גם על עצמי, ללמוד את המושג, זה שיושבים לומדים חסידות והמושג... מסתדר, זה כבר נקרא שיש איזשהו חוש בזה. מה היחס בין השפלות לביטול? זה בדיוק מה שרוצה להסביר כאן, שהביטול זה הרגשה. זה מרגיש, סליחה, השפלות זה הרגשה, שהוא מרגיש שפל. והביטול זה נקרא הרגש. שיש איזה חוש בזה. זה היחס, כי כל לימוד החסידות, זה הכל לתת לך, להקנות לך איזה חוש, איזה הרגש בביטול. משהו מאוד מאוד יסודי. מי שנתקל בספרות החבדית, אז 90% מהספרי החבדית, שזה אלפי אלפי ספרים, זה הכל עיון מעמיק, מאוד מופשט, מאוד מאוד קשה, בקבלה ומדרגות שלכאורה מאוד רחוק מהמציאות של הבן אדם. מה זה כל זה? כל הדבר הזה, כל ההתמסרות המאוד מאוד רחבה לידיעת השם המופשטת, זה הכל רק בשביל להקנות, להמחיש איזושהי תחושה בביטול. שיהיה איזה חוש בביטול, בשביל לאמת את השפלות. שבלי זה, אז כל השפלות, כל הענבה של האדם זה גאווה. מי שאין לו הרגש במה הוא לא, אז כל מה שהוא מצטנע זה חלק מהגאווה שלו. כל מה שהוא אומר שהוא לא וזה לא, וזה הכל גאווה. זה הכל עוד מידה שהוא רוכש ברזומה של תיקון המידות שלו. זה שפלות, לעשות, זה רק רע. זה חייב להיות. עכשיו, בשביל להיות שפל, צריך שמשהו ישפיל אותך. צריך להיות מושפל. החוש בביטול, זה משפיל אותך. זה לא מסביר לך שאתה שפל. ביטול, דיברנו על ביטול היש, וביטול יש זה כלפי שמיה, אז יש חיצוני, יש פנימיות, שניהם קדושים. אבל כלפי עצמי, אז להיות, כאילו, לעשות את עצמי, כאילו, להיות מלאכותי על עצמי, זה השרץ לגמרי. שפלות מלאכותית זה קליפה, זה גאווה.
עכשיו, בשביל שהשפלות תהיה אמיתית, אז השפלות היא תוצאה של מה שאדם מרגיש שאין לו ביטול. בשביל להרגיש שאין לו ביטול, זה אומר שהוא קצת יש לו ביטול. מה שהוא כותב. שאם באמת לא היה לו ביטול, אז הוא היה תמים גמור בגאווה שלו. הוא היה יודע מה חסר לו, הוא היה הרגיש אמיתי מה שחסר לו, ואז הוא היה יכול כאילו להיות שפל, אבל זה הכל היה רק מנפח אותו. השפלות האמיתית זה לא חשבן שאני מחליט שאני שזה, שזה משהו, איזה חוש במשהו באמת משפיל אותי. כמו שעומדים ליד צדיק גדול, פתאום אדם מרגיש ממש שהוא רוצה להיבלה באדמה. ממש להיבלה באדמה. לא חשבון. הפוך, החשבון זה שאני מחשבן אותו. ככל שאני יותר תופס מי הוא, ככה אני ממילא רוצה להיבלה בתוך האדמה. זה פרקטי. נראה, נקרא ונראה. אבל המציאות של החיים לא מגילה אותנו כל הזמן לאותם דברים, להיות מכל הזמן, כל רגע ורגע, החיים שלנו. בטח. אנחנו את הדברים האלה כל הזמן. בשביל זה צריך לחיות. זה החיים עצמם. אז ברור זה פעמים שלמה הקדוש ברוך היה צריך לברוא עולם גשמי אמיתי 6,000 שנה. רק בגלל מה שאנחנו מסבירים עכשיו. שלהסביר את מה שאני מסביר עכשיו לא יעזור שום דבר. ועד שלא, עד שלא טיפול, אני אומר דבר אחד שנכשל בה, לא תשתכנע. וגם הקדוש ברוך הוא כביכול לא הצליח לברוא עולם בתיאוריה. לברוא נכון בתיאוריה זה נקרא עולם התור, זה נשבר. צריך שיהיה אמיתי. כל בריאת העולם זה דבר הזה שתיקון הנשמות. זה כל סוד הבריאה. טוב, אז היינו כידוע, אז מה זה הדבר הזה? זה מה שכתוב, אמרתי שהרבה מהאותיות פה זה חשיבה אסוציאטיבית כזאת. היינו כידוע שהמים התחתונים בוכים, ענן באינן למהווי קדם אקה קדישה, כמו המים העליונים. זה נקרא שהמים התחתונים בוכים, שמתגעגעים למים העליונים. זה נקרא שפלות. בעצם השפלות של האדם זה געגוע לביטול. זה תחושת החוסר של הביטול, שהמים התחתונים בוכים. אמיתת עבודה הזאת ייתכן רק כאשר זוכר הוא היטב, מה משל בחזר, שהמים כשהפרידו, שפעם היה מים במים. ועד השם הפריד בין המים העליונים למים התחתונים. ולכן הם זוכרים, יש להם איזה רושם, של חוויית הקיום, חי השם אשר עמדתי לפניו. וזה מה שיוצר את הבכייה, תקיעה בליבי בסתרדה של המים התחתונים. היה פעם מים במים, והפריד ביניהם אותו דבר. זה שליהודי יש איזה חוש, איזה קיום אחר מההתעסקות האובססיבית סביב הגאווה שלו. זה, לכן יש לו שאיפות אמיתית כלפי שמיים. אמיתת עבודה הזאת ייתכן רק כאשר זוכר הוא היטב, דרג לסוגריים, איך שבתחילה היו מים במים. דיינו שיש לו הרגש פנימי במהותה העצמית של מידת הביטול, שרק אז יכול להכיר בפחידות ערכו, ועד כמה רחוק הוא מכך במציאות. זהו כל עניין עבודת החסידות המבוררת, הרגשת שפלות מתוך הרגש הביטול. זה משהו משפט מפתח פה. אחרי כל המדרגות שלומדים, כאילו מה האיזון ביניהם, שצריך שיהיה תחושה מובהקת של שפלות, שזה נובע מזה שיש חוש דק, איזה הרגש בביטול, במדרגות העליונות. אם אין לאדם את ההרגש הביטול, את אותו הרגש שדיברנו עליו עכשיו, אין בהרגשת השפלות ופחיות ערכו הכרה אמיתית מה חסר לו, והוא עדיין בגדר שויטה, המאבד כל מה שנותנים לו, זה הביטוי שהזכרנו. שפלות שאינה מיוסדת על הכרת מה שחסר לו באמת, לא רק שאינה פועלת את פעולת הזיכוך והעדינות בכוחותיו ומידותיו הטבעיים, הפעולה החסידית המובהקת, אלא שמביאתו לשגות בדמיונות שווא לגבי עצמו וכו'. זה מה שאמרנו, ששפלות לא מתוקנת, שהיא לא מאומתת עם חוש אמיתי במה חסר לי, אז לא רק שזה לא מוריד את הגאווה של האדם, זה רק מצטרף לקורות החיים. כמו שהסברנו הרבה פעמים, שההגדרה של גאווה זה ענווה. מי שמרגיש ענו, זה נקרא גאווה. ענו לא אמור להרגיש שהוא ענו. הוא אמור להרגיש שהוא בעל גאווה. ההרגשה של ענווה זה גאווה. מה שאדם מרגיש את גסות הגאווה שלו, זה נקרא שפלות. שאני קולט כמה אני גס ואווה, אני מרגיש חזק את האוויות שלי. כמו דוגמה הפשוטה שאמרנו, שבן אדם עומד מול מישהו עדין, ופתאום הוא מרגיש גרוב. זה משפיל אותו, באמת מושפל מזה.
אבל אם מישהו מרגיש שפל, אז אין לך גאווה יותר גדולה מלהרגיש ענב. כן, יש ביטוי ביום יום, כתוב שאין הגס ועבה מרגיש בגסותו ועביותו הוא. תריך לציטוט. בדיוק מה שדבר משהו. אנחנו יכולים להגיד משהו גש, וזה כמו שבן אדם שיש לו, כמו שיש לו תחושה גסה, מה יוצא מהמשפט הזה? שמישהו גס הוא מרגיש עדין, ומישהו עדין הוא מרגיש גס. אז כל מיני שמיעו, שאם יש לך אצבעות גסות, אז הכל זה משי, גם נייר שיוף זה משי. מי שיש לו אצבעות מאוד עדינות, אז הכל גס, כל דבר שאתה לא ירגיש, כל חספוס הכי... אותו דבר בנפש, להרגיש גסות זה נקרא עדינות. מי שיש לו עדינות, אז זה אחד שהוא חש את הגסות שלו. זה גם דבר פשוט בחיים, שזה מעדן אותך. אני בא יותר חש את הגסות. אם אני מרגיש שאני כמו פיל בחנות חרסינה, אז אני מתנהל לאט לאט. אבל אם אני חושב שאני... אז אני שובר את כל החרסינה, זה מאוד פשוט. ואז אני מחפש את מי להאשים, מי שבר את החרסינה. איך זה קרה הדבר הזה? זה אותו וורד שכתוב כאן, שהשפלות האמיתית זה הרגש, היא נובעת מהרגש אמיתי בביטול, ותחושת מה שחסר לו נובעת מזה שיש לו קצת מה שחסר לו. ובלי זה, אז באמת השפלות נופלת. והעיקר שעדיין רואה ומרגיש את עצמו כמרכז העולם, אז זה המשך של הפסקה הקודם. שמה עיקר הפגם בשפלות לא מתוקנת? שהתשומת לב שהאדם נשארת מרוכזת לגמרי בעצמו. כמו שהסברנו, שהמאפיין הכי עיקרי של ביטול אמיתי בנפש, שבאמת כל עבודת השם שאדם נובעת איפשהו מיוקר שהקדוש ברוך הוא, זה שזה דבר ראשון שזה פועל, זה שזה מסיח, אני שוכח מעצמי קצת, ונותן דעתי עליו. המושג המקובל של עבודת המידות, זה אולי המושג הכי פגום בכל היהדות. התפיסה המקובלת של הדבר הזה. שבאדם ביתר סט מתרכז סביב עצמו בכדי ליפות ולטפח את ישותו. ואין לך דבר יותר מעוות ומקולקל מההסתכלות הזאת. וכל המדד הכי הכי בסיסי של תיקון אמיתי של המידות זה שאדם לאט לאט משתחרר מהעיסוק האובססיבי בעצמו ושוכח מעצמו. בסדר, אף אחד לא ישים לב, כולם עסוקים בעצמם. זה בטיחותי. כאשר מרגיש מה חסר לו באמת, וזה גוף המאיר מאור המה בנפשו פנים על הזכחה וכולי. אור המה הוא עניין עצם השכל המתגלה בנפש שידע ביטול וכוח משהו בכל שעות הטבע בידותיו, שזה כל עניין החסידות. טוב, עכשיו נקרא, הוא כבר הקדים את זה עכשיו, נקרא עכשיו, אני מדלג על הסוגריים פה. הוא אומר עוד פעם, זה הכל לאור האות א' וב' שלמדנו בריחו, של מה זה ביטול ושפלות. אז עכשיו הוא אומר עוד שתי, זה פרקטיקה. אמרת פרקטיקה, עכשיו זה פרקטיקה. עוד שתי ניסוחים. מי שעוקב, זה הכל פה ניסוחים. איך אני יכול לנסח את הצד הזה? שפלות יכול לזה ביטול. עכשיו זה ניסוחים פרקטיים, יחסית. לא באמת, אני לא אומר סתם. וככה, מצד השפלות בנפש, שם בן, לא ניתן לשנות את טבע מידותיו. כפי אשר יתבעו בחור לידי שפירת הכלים מבחינת השם בן. אז עכשיו הוא אומר עוד משהו. זה הכל אותו דבר, זה הכל הקבלות. שפלות זה התחושה, יש סוגיה, זה סוגיה רחבה. יש סוגיה גדולה בחסידות, שאלה האם בן אדם יכול לשנות את המידות שלו, לא יכול לשנות. מה שיכול לשנות, הוא לא יכול להשתמר. אני לא יודע, מי שלא מעורה במוסר וחסידות, אז אולי זה לא נשמע לו קושייה. וגם אם זה לא נשמע לו קושייה, אז אני לא יודע אם הוא חושב שזה פשוט שכן או פשוט שלא, לא יודע. אבל זו סוגיה גדולה. אחד הדברים הכי יסודיים בחסידות הכללית, זה שבן אדם לא יכול להשתנות. אף פעם. ושלדעת את זה, זה כל העבודה. זה משהו מאוד מאוד יסודי. שאי אפשר להשתנות באמת, או כולם מסכימים שאפשר לשנות את ההתנהלות. ההתנהלות, אפשר לרתום את ה... כמו שהגמרא אומרת, שנולד במזל מאדים, יכול להיות רוצה, יש הופך דמים. יכול להיות רוצה, יכול להיות מועל, יכול להיות שוחט, כי יכול לרתום את טבעו לכיוון מסוים. וזה הוא גם ודאי מחויב. אבל האם הוא יכול לשנות את טבע המידות שלו?
אז פשט פשוט שאי אפשר. אחד היסודות של חב"ד זה שכן אפשר, צריך להסביר מה הכוונה, כי לכאורה איך שאנחנו לומדים פה בעריכות עכשיו, אז זה מאוד מסתבר שאי אפשר. ההכרה הזאת היא מאוד יסודית, אז זה מה שיסביר כאן, שני המושגים האלה, אני יכול להשתנות ואני לא יכול להשתנות. זה גם ביטוי, זה ניסוח של מה שאנחנו לומדים כאן, ניסוח של מה ובן, ביטול ושפלות. כי מצד השפלות שבנפש, התחושה הקיומית של האדם זה שאי אפשר לשנות כלום. מצד הביטול בנפש, החוויה היא שאפשר, הכל יכול להשתנות. אז עוד פעם, רוצים לנסח עכשיו את כל מה שדיברנו, כל פעם אנחנו נסחים בזוגות אחרים שמושגים, את המושגים הארקטיפיים שעסקנו הם בעריכות. אז זה הזוג הבא, כי ההתבוננות הבאה. יכול להשתנות או לא יכול להשתנות? מה אמור לצאת לי בסוף? ההרגשה מובהקת שאני לא יכול להשתנות, מתוך תחושה שהכל יכול להיות. זה שאמור לצאת לי בסוף. ההרגשה של שפלות עם הרגש בביטול. אז נקרא את זה. אך מצד הביטול האמיתי שבנפש, שמה החדש שיוצא ממצח דאק, זה קצת מושגים וקבלה שאנחנו דרגים עליהם, ניתן לשנות את טבע מידותיו. נמצא שהדרגות השונות של התקהלות וייחוד בין שתי יסודות, היסודות בתיקון הנפש, שפלות וביטול, הינם דרגות שונות של מפגש בין שתי תודעות הפוכות אלו. זה הקבלה. כמו שעשינו ביטול שפלות, שפלות שבביטול, ביטול שבשפלות. אז עכשיו נעשה יכול להשתנות, לא יכול להשתנות. יכול להשתנות שבלא יכול להשתנות, ולא יכול להשתנות שבכן יכול להשתנות. זה שם. ביטול ושפלות זה מיזוג בין שתי תודעות. האם ניתן לשנות את טבע מידותיו? באמת או לא? הערת שם מה שבשם בן, שזה, מה זה? זה מבחן. הערת מה בבן? ביטוי שבשפלות, שזה נקרא מה? עכשיו אמרנו את זה. נקרא הכנעה. ביטוי שבשפלות זה הכנעה, זה כנגד וו שבשם. השני מלמטה. מה זה שפלות שבביטול? זה הילאה. שפלות שבביטול זה הילאה. ביטול שבשפלות זה וו. היוד והי, הקצוות זה ביטול ושפלות. ביטול שבביטול, שפלות שבשפלות. ההתקהלות ביניהם זה וו והי. היי לבב, יוד כי וב כה. וב... אז עברנו על זה הרבה. לא צריך להביא לוח, תעברו שלוש דפים קדימה רגע, ארבע דפים, חמש דפים. יש פה הרבה יוד כי וב כה, בהמשך אנחנו נראה עוד הרבה. למדי. כן, בעמדי יש מבנה, וזה לא, זה, לא, אין פה טבלה של זה. עוד פעם, זה דיברנו על מה ובן, דיברנו על מה ובן, דיברנו, הרבה דיברנו. פעם, בקבלה, כל פעם שיש שתי מושגים, זה מה ובן. מה ובן זה גימטריות. 45, 52. סתם, זה ארקטיפים. וצריך התקהלות ביניהם, צריך למצוא מה דבן ובן דמה, את הזכר ונקבה. צריך למצוא את הזכרי בתוך הנקבי, את הנקבי בתוך הזכרי. דיברנו על זה בעריכות, אז הביטול והענווה... 15 שנה נבדו יהודים. הביטול זה היוד שבשם, היוד העליונה וההי התחתונה זה שפלות. ההתקהלות ביניהם, שזה היוד שבהי וההי שביוד, שזה משלים את שם השם ליוד כבבקה. שניים שם ארבע, שבס, שבועס, נגיאס, שניים שם ארבע. כל יסוד התורה שניים שם ארבע. מבנה הכי יסודי, ככה שני יסודות, כל הזוגות האלה, שניים שם ארבע, שניים שם ארבע בפנים, שניים שם ארבע בחוץ. תמיד לקחת שתי מושגים, וכל אחד מתפרק. מאיך הוא מתפרק? כשמוצאים משהו מהשני בראשון, ומשהו מהראשון בשני. ככה זה בניגלה, ככה זה בקבולה, ככה זה בכל מקום. אז גם ביטול זה היעדר הרגשת עצמו, שהוא שוכח מעצמו, ושפלות זה שהוא מכיר את מקומו, מרגיש נכון את עצמו. אז ביטול שבשפלות זה משהו מתוך הכרת מקומו שקצת שוכח מעצמו. ושפלות שבביטול זה משהו מתוך שכחת עצמו הוא נזכר בעצמו. קצת. פשוט. איך זה נקרא ארבע מדרגות האלה בקבלה? ביטול שפלות, מה שתי המדרגות המשלימות? זה נקרא ענווה והכנעה. הענווה זה מה שאני תוך כדי שאני מוצא את עצמי רץ, אני שם לב שאני רץ. זה נקרא ענווה.
שאני לא, הביטוי בחזרה שאני לא מחזיק טובה לעצמי, לא שאני מחוק, שאני לא מחזיק, שאני מרגיש שמשהו לוקח אותי, שכל המוטיבציה שלי, כל החיות שלי זה לא ממני, תוך כדי אני מטייל. הכנעה זה מה שהסברנו, שאני קבלת עול, שמתוך הכרת הערך עצמו הוא מתמסר, מעמיד עצמו מול השם. אז יוצא, עכשיו אנחנו רוצים לנסח את שני הממוצעים האלה כהתקללויות של תודעה, שזה מה שבתוך ההרגשה המובהקת, הכנעה, זה מה שבתוך ההרגשה המובהקת שאני לא יכול להשתנות, קצת מאיר לי שהכל יכול להיות. וענווה זה מה שמתוך התחושה המובהקת שהקדוש ברוך הוא כל יכול, קצת מאיר לי שאני תקוע. זה התקללות בין ביטול לשפרות, נקרא את זה. הערת שם מה ושבשם בן, שזה ביטול שבשפרות, מה שבבן, הכנעה, שזה מה שדיברנו עד עכשיו, הכרת מה שחסר לו באמת, מה שכנר, מה שמאיר לי בתוך השפלות שלי, חוש במה חסר לי, מה שמאמת את השפלות. היינו הידיעה והאמונה השלמה שגם במקום שפלותו, שזה, מה זה מקום שפלותו? זה המקום שאיננו מסוגל מכוח עצמו ועדתו לשנות את טבע מידותיו. הבן אדם שהיה מכיר את מקומו, מה זה בחזה? שכל יום יצרו שאדם מתגבר עליו לאורגו. והאמת לאמיתתה זה שאילולי השם עוזרו לא יכול לו. עכשיו מישהו אמיתי, הוא לא רמאי. ידוע פתגם של חסידי שכל ספר התניא של אדמו"ר הזקן, זה רק אני תוקע נערב, רק אל תהיה רמאי. מישהו לא רמאי, הוא לא מרמד את עצמו, לא שוגע בדמיונות, אז יד עין יש בנפשי, שהאדם מועד תמים. הוא מכיר עצמו באמת, אז הוא יודע שהוא מסוגל לכל דבר. ושאילולי השם עוזרו לא יכול לו. שהוא לא היה יכול ליצר שלו, לא היה יכול לרע שלו. ושאם זה היה תלוי רק בי, בלי שום סייעתה, אז אני הייתי מכור גמור לטיפוח ואובססיביות סביב הישות שלי. לא הייתי מתפנה לאף אחד ושום דבר בעולם. זה פשוט. זה הכרה, זה נקרא הכרה משל שם בן, שבן אדם מרגיש שאני כל כך אני, שזה לא יכול לזוז אף פעם. עכשיו מה שבתוך ההכרה הזאת קצת אני מרגיש שהקדוש ברוך הוא, הרי השם יתברך שהוא כל יכול ואחריו כל מעשיו, יכול, יכול ויכול לחולל. יחולל בו את הנס של שינוי טבע מידותיו. שלא הכרה זו גם אינו יודע עדיין לו שאין לו שום אחיזה והתקשרות לדבר מה שחסר לו בדבר. עכשיו זה משהו מאוד עמוק. מי שבאמת חושב שהוא לא יכול לשנות, אז הוא לא מרגיש רע עם זה שהוא לא יכול לשנות. בעצם הוא צדיק. זה לא פגע, הוא צועד עם הפגע שלו. אם אני באמת מאמין, אם אני באמת, זה לא רק שאין רע, לא שייך להגיד שמשהו רע כך. אם הכל רע, אם הכל זה רע, זה רע, זה כמו מיל רע. יש מיל אל ויש מיל רע. אם הכל מטה, הכל זה טבע, כי הכל זה מגוהץ, אז אין דבר כזה רע. אין עמות מידה. כי אם אני לגמרי רק בשפלות, אז אני, אז הכל, לא רק שאני לא אשתנה, אפשר, גם יכול להיות שאני גם לא אשתנה. פה מה שיותר חשוב לי, לא שאני יודע שאני גם, אני גם לא אתבאס, זה הבעיה. זה לא שובר, זה לא מזיז. וממילא זה נהיה גאווה, בדיוק, זה בסוף זה נהיה גאווה. כי בסוף אני מתעצה עם הישות שלי. אם הוא כנגד עצמו, שאלמלא ריבונו של עולם הוא לא יכול לשרור ולשעבדה ולכל מה שקורה כאן, היא דבר אחד. אבל אם, אני לא מבין איך אנחנו מגיעים למקום שני, זאת אומרת שאם אני שם אז אני בכל זאת הכל. אז זו דוגמה חשובה. אם אני מרגיש רק את זה שאני לא יכול להשתנות, מי את זה ככה? להגיד שאני לא יכול להשתנות באמת,
זה תלוי בהכרה שאני יכול להשתנות באמת. זה מה שיוצא מכל ההקבלה הזאת פה. בדיוק כמו ההתבוננות שדיברנו עליה קודם לגבי ביטול ושפלות, אם נתרגם את זה, נתבונן בזה כתודעות בנפש, אז יצא ככה, שזה שאני מרגיש שהלא טוב שלי, אני לא יכול לצאת ממנו, הוא באמת לא טוב. זה תלוי בזה שאני מרגיש שאני יכול לצאת ממנו. כי אם אני לא מרגיש שאני קצת, יש דבר כזה לצאת ממנו. אבל אני יכול לצאת, רק בזכותו של ריבונו של עולם שעוזר לי לצאת. בסדר, אבל יש ריבונו של עולם. ברור. הוא עוזר לך לצאת. ברור. מצוין, אז אתה יכול לצאת. זה לא רק, זה לא שזה ייאוש, זה יותר, ייאוש, גם פה יש ייאוש, גם בתודעה המתוקנת יש ייאוש, גם פה יש ייאוש מעצמי. אני מיואש מעצמי. ייאוש זה לא דבר רע. תלוי ממה מתייאשים. אם מתייאשים מן הרחמים, זה לא טוב. מה הוא רוצה להגיד לך? הוא רוצה להגיד שצריך להתייאש ולקוות בו זמנית. ואם אני לא מתייאש ומקווה בו זמנית, אז לא הייאוש שלי ולא הכיווי שלו אמיתי. זה הכל רמאות אחת גדולה. רק ייאוש זה רמאות. מי שאומר שהוא מיואש, והוא באמת לא מאמין שיש תקווה, אז הוא גם לא מיואש. הוא לא באמת מיואש. הוא מוצדק 100% בבשרי. נכון, זה בדיוק מה שרוצה להגיד. ייאוש ותקווה זה משלים אחד השני. להגיד שאני מתייאש, זה באמת, זה להתייאש מתקווה. אין להתייאש בלי תקווה, כי הוא להגיד שאין תקווה, זה לא נקרא להתייאש. אותו דבר פה, להגיד שאין דבר כזה להשתנות, בדיוק כמו שדיברנו על ביטול ושפלות. כי אם אני אומר שאין ג'ירפות, אין דבר כזה ביטול. אם ככה אני אוכל, אז אני מסתכל, אז גם אין שפלות. אם להגיש שאין ביטול זה גאווה, זה לא שפלות. להגיש שאין לי ביטול. היינו שיש דבר כזה ביטול, וגם לא רק שיש דבר כזה שיפול, ביטול, אולי אני לא קולט את זה אפילו על עצמי, אבל אני גם קצת יודע מה זה, יש לי איזשהו חוש בדבר הזה. אז זה מאמת השפלות, שאותו דבר פה. התודעה האמיתית שבן אדם מרגיש שהוא לא יכול להשתנות, שהיא תהיה אמיתית, זה תלוי ב... עוד פעם חוש בזה שאפשר להשתנות, כן? יכול להיות שפעם שינית, פעם היה נס. כתוב שבפרופורציות עכשיו זה כאלה, אפשר... זה ועוד שאפשר להגיד אותו רק בחודשי אב אלול. פרופורציות כתוב שאפשר להשתנות, וזה ועוד חבדי. שההערת שמה פרופורציונלית בשנה זה רק בעשרת ימי תשובה. זה רק כתוב. יש כוונה מהרב יצחק מפורסמת, מפורסמת. יחסית, שהארבע ימים שבין כיפור לסוכות זה להתייאש מחדש, שבאמת בעשרת ימי תשובה אפשר לשנות ממש. צריך להסביר קצת מה, גם בחב"ד צריך להסביר מה אפשר לשנות. יש ביטוי מרב ראייה שאת המידות הטבעיות אי אפשר לשנות, אבל את טבע המידות אפשר לשנות. זה, אם נסביר את זה שנייה עוד רגע. אז הרב יצחק יכוון זה פעם שיש ארבע ימים שכל יום צריך להתייאש מחדש, שמה זה השמחה של סוכות. איך מגיעים יום כיפור הסמירה של סוכות, ועוד נפלא. שאחרי כל העבודה של אלול ועשרת ימי תשובה, אחרי זה מגיעים יום אחרי יום כיפור, ואז צריך ביום ראשון להגיד שזה מה יש. מה שעד עכשיו תיקנתי, מה שעבדתי, זה מה שאי אפשר. נסגרו השערים למעליותה. צריך להרים ידיים. הרפו הודו. אז ביום ראשון צריך להרפות מזה שאני אצליח לשנות משהו בכתר, בעמודה שלי, ביום השני, מהמוחין, מהמידות ומהנהי. חב"ד רגעת מארבע ימים. עד שאני מגיע לסוכות, אני מרוצה מעצמי. לכן שמחים שזה מה יש. מה שיש זה מה יש, ותהיה שמח במה שיש, זהו. אבל זה על בסיס זה שבאמת אפשר לשנות בעשרת ימי תשובה. לפני זה. זה משהו, הקבלה חשובה בעבודה, שזה איזון מאוד דק. וגם כמו כל הכללים שאמרנו לגבי ביטול ושפלות חלים גם פה, שזה לא סתם שזה יותר נכון. בלי זה לא אמיתי. התחושה שאי אפשר לשנות, בלי ההרגש שאפשר לשנות, אז הוא לא אמיתי. ולכן היא דרגיסה מצד שני. אבל זה התחושה המובהקת של האדם ש... אי אפשר לשנות, אני לא יכול להשתנות. אבל זה גופה עם תקוות חוט השני, שהכל יכול להיות. השם יכול לעשות הכל. ואני מצד עצמי, לכן זה ייאוש ותקווה וחד המחל, כי הוא צריך להתייאש מעצמי ולקוות להשם.
דבר שדיברנו לא הרבה פעמים. חיאוש מעצמך, מזכירים תמיד, יש ספר מוסר קדום, מבחר פנינים. תקופת הגאונים. ששם יש שערים, שער אהבה, שער האמונה, יש לו שער, שער הייאוש. מהמידות הטובות שבנפש האדם, אהבה, יראה, ייאוש. הוא מונה את זה בשערים, יש לו שער שלם על מה, כמה שאדם צריך להיות מיואש. כמובן, זה ספר מוסר קדום, זה הכל סגנון חיצוני כזה, צריך להתייאש מכנייני העולם הזה, להתייאש מהכסף, להתייאש מה זה בדעתיות שלנו, שצריך להתייאש מעצמך, מהישות שלך. מהמחשבה שאני, גם עכשיו קשור מאוד לשלושת השבועות, ככה זוהר דורש, מה שכתוב, נפלה לא תוסיף כלום, לא תוסיף קום בתורת ישראל. הגמרא אומרת, נפלה לא תוסיף, פסיק, קום בתורת ישראל. הפשט הפשוט זה נפלה לא תוסיף קום בתורת ישראל. הפשט הפשוט זה שהפסוק זה נפלה לא תוסיף קום. והגמרא אומרת, לא, כי הוא התייאש מזה. מה, אין משיח לישראל. אומרים, לא, צריך לקרוא את זה אחרת. נפלה לא תוסיף קום בתורת ישראל. אבל בזוהר דורשים את זה אפוא. בזוהר יש דרשה שרשב"י אומר שהגמרא טועה. שחזל שאמרו נפלה לא תוסיף קום ישראל טעו. האמת היא שנפלה לא תוסיף קום בתורת ישראל. אבל אני מקים איך אמר השם. ככה הוא דורש. וזה בדיוק מה שכתוב כאן. שהאמת זה, של, זה, לא, זה צריך נשיאת הפכים. הקום, מה רשב"י רוצה להגיד? שהקום בתורת ישראל של הגמרא, אל תחשוב שזה הסתייגות מהשפלות. שלא, זה לא כזה נורא. זה לא זו אף זו. שבאמת נפלה לא תוסיף קום בתורת ישראל. שלא יכול לו. אבל השם עוזרו. לא שהשם עוזרו, זה לא שבכל זאת כן יכול לו. זה באמת לא יכול לו. כי זה באחד המחת. יש באמת, צריך באמת, לכן גם אין דרך להשתכנע בזה עד שמתנסים בזה. למה? כי כל פעם שהשם עוזרו, אז טבע הראשון של האדם זה שהוא מיד מתערער אצלו, האינו יכול לו. כשיש השם עוזרו, אז הוא בעצם רושב טוב, בעצם אני לא כזה גרוע, למה אמרתי שאני כזה גרוע? אני צריך לעבור גלגולים בחיים עד שנופל הסימון שזה לא זו אף זו. אבל השפלות האמיתית היא באמת תלויה, זה משהו עוד יותר עמוק קצת, זה שהשם, אני צריך... אילולי השם עוזרו, גם לא היה לי שפלות אמיתית. כי זה שהלא בסדר שלי תלוי בזה שיש בסדר. ואם אין הרגש במה זה בסדר, אז גם אין לא בסדר. זה מה שהוא כותב. זה כמו שאמרנו ביטוי בשפלות, הדבר התודעות האלה. מכוח הערת שם מה שבשם בן, עכשיו זה פעם, פרקטיקה יחסית. מכוח הערת שם מה שבשם בן, הערת הביטול במקום השבת, מכוח התנועה שדיברנו עכשיו, למול את עורלת לבבו. כלומר, לכרות ולהעביר את העורלה הגסה, הרע הגלוי שבנפש, שעיקרו גסות הרוח בלשון האשכנז גרוב כעת. לכרות את עורלת הלב, שכתוב, ומלתם את עורלת לבבכם. כלום אחרי כתוב, ומל השם אלוקיך את עורלת לבב. יש מילה מלמטה, מילה מלטטה, מילה אלה. כמו אצל אברהם, שאברהם מעל וקדוש ברוך הוא בא ושם יד והוא גם מעל איתו. אז כתוב, עריכות בחסידות, שמעל ופרה כי הוא לא מעל, שאת המילה הגסה זה חובת גברה על כל אדם. וזה נאמר שהוא נותן לך כוח לעשות חי. אבל באמת את העולה הדקה, את הפריאה, שמי שמעל ולא פרה כי הוא לא מעל, זה באמת אין בכוח האדם, את דקות הרע בנפש להעביר. וזה רק בכוח שמיה. עכשיו, מילת העולה הגסה, כאילו להיפטר מהגסות, זה הערת שמה שבשם בן. זה מילים פשוטות כמו מה שהזכרת. הגסות, מה זה להיפטר מהגסות? להיפטר מהגסות זה לקלוט שאני גס. כמו הפיל. כשאני קולט שאני פיל, אני מתעדן. וההכרה בגסות שלי, השפלות שאנחנו מדברים כאן, שבלא יודעין קצת, זה תלוי בזה שיש לי קצת חוש במה זה נקרא להיות עדין. פתאום אני רואה איזה מישהו עדין בעולם, או שגם אצלי יש איזה משהו עדין שמעורר אותי לזה. זה נקרא התעדנות. וזה נפטר, כי העבודה הזאת היא שזה חובת גברה של כל אדם, זה 90% מהבעיות שלו בחיים. 95% מהבעיות שלו בחיים. גם בנפש פנימה וגם במציאות בחוץ.
95% זה רק מה שמושך בעולתו, שעדיין אוחז ומצטדק בדימוי העצמי שהוא צדיק. והכרת פחיתות עצמו, שהאדם מכיר את מקומו, שפתאום נופל לו הסימון שאני רע, אני גס, זה מעדן 95% מהגסות שלו. אז כל מי שעדיין יש לו תחושה שהוא עדין, אז הוא גוי, הרל. הוא לא פרה. לא שהוא לא פרה, הוא לא מל. אני אקרא לא מל. לא נפטר מהעולה עדיין. מה זה גס? גס זה אחד ש... משפריץ לכל עבר. הוא בטוח, למה הוא מרשה לעצמו להקיע על כולם כל היום? כי הוא בטוח שהוא מאוד עדין ומתוקן, אז כל מה שיש לו להגיד מיד הוא אומר. זה שהוא חי בשופי. זה בגלל שהוא חי בתוך חוויה של עדינות. עדינות נאורה, הוא מאוד נאור, הוא מאוד עדין. כל מה שהוא חושב, זה מצוין. זה נקרא שור נגח. עכשיו, להיפטר מזה זה חובת גברה של כל אדם. כל אדם מהיר פר יולד, כל אחד נולד כזה. זה עדיין כזה. לחרות את העורלה הגסה, זה חובת גברה. איך זה? זה הכנעה. זה הערת שם מה? כי ההכרה הזאת של מה חסר לי בכוחה לכרות את הגלות. זה יש ביטוי גם. זה לבחר, שבעלה, אם יש לי מתולך את הקדוש ברוך הוא, כי כביכול ברע משהו חסר. לכן מל ולא פרה כאילו לא מל. אז רגע, נזביר זה עוד רגע. עוד פעם, בן אדם ש... יש הרבה סתירות פה, לא מפחיר. זה שבן אדם יכיר את הדבר הזה, שזה הערת שמה ושמה, וההכרה הזאת גופה בכוחה לכרות את העולה הגסה, זה חובת גב. עד שעשה את זה לא התחיל לזוז. אתן דוגמה אולי הכי מובהקת לזה, יש יום יום גם בפתגמים של הרבה, כתוב שביחידות הראשונה של החסידים, הוא כותב שביחידות הראשונה מה שלא יהיה מהעורלה הגסה נפטרו מיד. פעם חסידים היו מתכוננים שנים להיכנס פעם ראשונה ליחידות אצל הרבה. הדור האחרון זה קצת התעדן, אבל בדורות הראשונים זה ממש, היו מגיעים לאדמו"ר הזקן, היו מחכים שנתיים שלוש כאילו בעבודה. זה לא משמע. ביטוי שאמרו חסידים, שכשהיו יוצאים מהרבה פעם ראשונה, היו מרגישים שמה שלא יהיה, תיקון הנפש שלי, השליחות שקיבלתי, מה שלא, מהעולה הגסה, זה מיד נפתח. איך שאתה נכנס לחדר, מיד זה... זה תחושה מובהקת של מה שסבר מרש. ש... כאילו, מה קורה? כן, מצוין. להיפטר מהעולה הגסה? לא, הרגשה, זה לא להיפטר. זה באמת להיפטר. זה שאני, כאילו, בן אדם עובד שלוש שנים לתקן, לעבוד. בסוף הוא נכנס לרבה בשנייה, נופל לו הסימון, שהוא אין בו מתום, במקום. ששום דבר, כלום, גורנישט. וזה נקרא שמהדמיונות של מה עבדתי, מה קנית, זה הכל... ככה, בשנייה זה אחרי זה מתחילים לעבוד את השם, אבל כי הוא מההצטדקות הקיומית שמלווה את האדם עד 120, שאני בסדר ויש לי דיבידנטים וסך הכל פה, זה, מזה נפטרים בשנייה. איך התבטאו שאיך שאתה נכנס לרב אתה נפטר בזה. זה פתגם של מה שכתוב פה, שהערת שם מה שבשם בן יש בכוחה להיפטר מהעולה הגסה. מה נשאר אחרי זה אבל? אחרי זה בן אדם איפה הוא מוצא את עצמו? כמו שאני מדברים הרבה. שאחרי זה אני, כאילו אחרי שאני קולט שאני, אני חטאתי נגדי תמיד. מי שעבר דבר כזה, מי שלמד חסידות, מספיק ללמוד חסידות בעמקות. בשלות, בן אדם שלמד חסידות, אפילו לא בשופי עצום, כמו שאנחנו רואים כאן. כבר לא יכול להתנהל מתוך לגיטימציה קיומית אינסופית, כמו שהיה כה. אין דבר כאן, לא יכול להיות. לא יכול להיות. למה? כי זה הערת שמה שבשם בן. מהעולה הגסה נפטרים מיד. כי זה התוקף הלגיטימציה הקיומית שצריך להתנהל מתוכה בשביל להיות לגמרי... זה מיד שובר את זה. זה מערער את כל הדבר. מי חייב? לא יכול להיות שלא. זה משתנה מיד. מה נשאר אחרי זה? אחרי זה יש משהו כל הזמן מוצא את עצמו, שאחרי כל מה שהוא נפטר מאין סוף גסות, בעצם הוא עדיין רק מחפש להיות עוד יותר עדין ועוד יותר עדין.
זה שאני אחרי זה כל הזמן מסתבך, שאני בעצם רוצה שגם הרצון, כי הוא גם מה שאני רוצה לזנוח את הישות שלי וללכת על הקודש ברוך הוא, זה גוף החלק מהישות שלי, זה נקרא העולה הדקה. ובאמת זה אי אפשר להיפטר מזה. דיברנו על זה פעמים, על התחושה הזאת, שאחרי כל פעם, הכל אינטרסים בסוף, הכל חוזר לזה שאני גס, שכל פעם זה כאילו מייאש. לא כמו השבר הראשון. דיברנו שזו הבעיה. אז בסדר, נכון? ואני לא, ושמנסים להיפטר מזה, שמנסים להיפטר מזה. וכשבן אדם קולט את זה שאין לי לאן לברוח בסוף מהמנופולטיביות הזאת שלי. זה נקרא עולה הדקה, ובאמת אין לך לצאת מזה. אז זה כתוב, ומה לשם אלוקיך את עולה טוב, שזה צריך... זה בעצם אופן כאן שיש ואין בחירה, גם יש וגם אין בחירה. כי ברגע ש... לא יודע שהבנתי מה אתה אומר, זה... בסוף מה שאמרת אני מסכים. נשמע לי טוב, לא יודע אם התכוונת בדיוק. לא, זה שאתה אומר שבסוף יש פה איזה יש ואין בחירה, אז אני מסכים לך, לא יודע מה ההקשר שאתה אומר את זה. ההקשר הוא שכמו שאמרת, בן אדם היה אצל הרבי ביחידות, בן אדם התחיל עם אותך סיבות, וגרמנו לחוסר בחירה מסוימת שהוא נכנס לתוך איזה תהליך שהוא כל הזמן ירצה להתעדן. נכון. וזה תהליך כמו בגשמיות, הורדת העורלה הגסה היא גופה חשיפת העורלה הדקה. זה לא שתי פעולות, כשמורידים את העורלה יוצרים עורלה הדקה. זה קורה בד בבד. לא, אני אומר זה תהליך שימשך כל הספין. כי הבעיה נוצרת מתוך הפתרון, כי הפתרון הראשון זה שבאדם זונח את הישות הראשונה, זה גוף הנקרא שהוא הולך על ישות יותר דקה. ומילא אי אפשר לצאת מזה. עכשיו זה לא נכון שאי אפשר לצאת מזה. רק פה הפופו זה מתהפכות לגמרי, כמו שהוא יסביר בהמשך. שכל זה זה הערת שם מה בשם בן. מצד הערת שם בן שבמה, זה מה שהקדוש ברוך הוא מה לדבר דבך, זה רק מה שהפופו זה מתהפכות פה, כמו שהוא מנסח את זה, זה חובת גברה. שזה אדם, כי התחושה היא גם שאני צריך לפעול את זה בעצמי. למרות שהכל זה בכוח השם, אבל בסוף זה מה שהוא נותן לך, כוח הזאת. מה שאני כבר שנקרא בהמשך, שפריעת הקרום הדק, שהשם, לקחתי לכם את לב האבן, נתתי לכם לב בשר, שזה על דרך בריאה חדשה, כי זה אין שום אב אמינה שאני עושה את זה. בכלל. אז זה... זה גם יכול להיות, אבל זה, כל התודעה מתחלפת, מי שיפלו את הביטול, פה זה עבודה שמרכז החוויה הזה שאני עשיתי משהו, ופה זה עבודה שזה בהדיה שאני לא עשיתי כלום. זה דבר שקורה, זה נס, זה מה? כן, זה נס. כמו יסביר את זה רגע, זה בכוח התפילה. מה זה? נכון, זה אומר זה מה שאני אומר, שהפריעה של העורלה, מה שדיברנו עד עכשיו, העורלה הגסה, שזה מה שעל ידי הערת שם מה בשם בן, מה שהוא מכיר את הגסות שלו מתוך חוש במה זה עדינות. זה לא נקרא שרבה, בזה אתה מטפל. זה שאתה קולט את זה כשאתה נכנס לרבה, זה נקרא עבודת האדם. אין עבודת האדם באמת. האדם הוא לא יהיה בורא פתאום. אתה תמיד זה, אבל זה... נכון. זה לא רק יותר גבוה. אתה חושב שהוא יכול להלביץ לך, הוא בן 5, פליק 2, אז הוא מאמין שהוא לא יכול להלביץ לך. נכון, אני חושב בסדר. בסדר, רק ש... כי זה לא מכוון לגמרי. זה לא שבן אדם נכנס לרב, אגיד לך למה לא, כי זה לא לאין ארוך. זה לא שכשאני נכנס לרב אז אני חשבתי שאני צדיק גדול ועכשיו אני רואה שאני צדיק קטן. כל מה שחשבתי שאני צדיק גדול וגיליתי שאני רשע גדול, זה מה שקורה. שכל מה שחשבתי, לא רק שלא ברשבה, זה חושך ואור. שמה שאני, לא, זה באמת אור חושך. אני אגיד את זה אחרת. חשבתי שאני צדיק גדול כמו הרבי, וגיליתי שאני רשע יותר גדול מהבן אדם הכי מנוול שאני מכיר. זה מה שקורה לבן אדם. אבל אני לא מרגיש קטן מול הרע. אם זה היה כמו שאתה אומר, אז בן אדם היה מרגיש קטן מול הביריון.
כי זה לא קיומי, זה שטחי. כשמי שיוצא מהרבה, הוא לא מרגיש קטן מול הרבה. הוא מרגיש אנוכי תולעת ולא איש, חרפת אדם ובזויה. הכי רשע מהרשע ביותר. כן, למה? והוא גם צודק, קודם כל על פי תורה. וכל זה שהוא ככה, הוא צודק, למה הוא מרגיש ככה? פשוט כי לפום צער האגרה. שהשני, שבסוף הוא בנם נורמלי שחי חיים טבעיים. מה נחרט? נחרט האין סוף דמיונות ששגיתי בהם. השני, הרשע, הוא לא שוגע בדמיונות כמוני. עכשיו, יכול להיות שבערך אליו הוא שוגע בדמיונות, אבל הדמיונות שלו, אחרי זה הדמיונות שלי, זה פיקחון גדול. ויד האין יש בנפשי, ומי שלא מרגיש את זה, פשוט לא יודע מה מדובר. מי שלא עבר דבר כזה, לא יודע מה מדובר. אבל זה ברי גמור, אז איך זה למור שהווה יש הרוח בפני כל האדם. מאוד מאוד הווה יש הרוח. ככה זה מרגיש. אז זה לא בדיוק שזה יחד, זה לא שאני מרגיש קטן מהרבי. הפוך, האם אני יוצא מרגיש קטן מהרבי, זה מסנגד. בדיוק מסנגד. שטוב, נכון, חשבתי שאני בוקי גדול, הרי באמת, בסדר, צריך ללכת להתאמן לעשות כושר. שאני אוכל לגדול עוד קצת. הערת שמה זה שבאדם מכיר כשיש לו קצת חוש באלוקות, זה לא שהוא מרגיש שאני אור קטן והשם הוא אור גדול. מה שאני חשבתי שזה אור, זה חושך שבחושך, ולא נשאר ממנו כלום, שום דבר. זה נקרא להיפטר מהעולה הגסה. רק מה, אחרי זה כשהוא מתחיל לחשוב שעכשיו אני חוסד, אני עובד את השם, זה עקום הדק. להיפטר מיצרה של החסידים, זה אי אפשר. יצרה של המסנגדים, זה לא בעיה. זה כל אחד יכול, אבל אחרי זה להיפטר מיצרה של החסידים, זה רק קדוש ברוך יכול לעזור. שום דבר, באמת זה כך. אחרי שאת הגסות הגסה, אחרי זה... זה לא שהרב יוריד לך את העולם ונהיית עכשיו יותר צדיק. הפוך, נהיית מודע לזה שכך שאתה... נהיית באמת גס. זה עצמו פועל לך. אני לא יכול לתפוס שאני פתאום אני יותר רשע מכל אחד. שאני רשע בסדר, זה אני גם יכול להבין, אבל יותר רשע מכל אחד. אני מבטיח. אני מבטיח. אני רואה פה באמת משהו בתחילת השיעור שאמרתי שצריכים להרגיש את זה, כנראה מי שהרגיש את זה, אתה עוד לא מאמין שיש ג'ירפות. אתה עוד לא מאמין שיש ג'ירפות. הרב, גם הרב ירגיש בעצמו שהוא ככה. כן, בטח. כל הצדיקים ככה, ברור, זה פשוט. הפוך. למה הוא רבי? הוא מבין כמה הוא. כן, כי אני לא 100% משוכנע שאני ככה. הוא לגמרי משוכנע שזה. לכן זה גם אין לדבר סוף. הקדוש ברוך הוא בכלל הכי שפל. מקום שאתה רוצה גדולתו, שם אתה רוצה לבטל אותו. ולכן הקדוש ברוך הוא, מרוב שהוא שפל בעצם, אז הוא פשוט טבעי. זורם עם הכל. הלוואי עלינו. כל התסבוכים בנפש, כל המתחים, כל החרד, זה הכל הבעיות האלה. שבסוף עוברים מגסה להולדקה. בכל מקום, מה רק על הרצף של הלימוד פה, שהערת שם בשם בן, זה מעל בכוחו למול את העולה הגסה, וזה חובת גב. עכשיו הוא יגיד עוד רגע שהערת שם בן במה, שזה נפעל באמת מלמעלה לגמרי, בהדיה, זה למול את העולה הדקה. נגיד זה מילים כאילו יותר, כאילו זה יסביר על זה, כאילו להתפקח לזה שאני רע, זה למול את העולה הגסה. להירגע מזה, זה למול את העולה הדקה. להירגע זה להשתכנע? בהתחלה אני קולט כמה אני פיל. אבל בדקות זאת מתסכל אותי, למה? כי בדקות אני חושב שלא ראוי לי להיות פיל. אבל אם אני אפתח גם העולה הדקה, אפשר לחיות את החיים. ראה חיים האישה אשר אהבת, תגדל עגבניות בארץ ישראל, כתוב שזה סגולת ארץ ישראל, כך כתוב מפורש. הידי שנטור, לחיות יהדות טבעית, מה עיקר ההבדל בין היהדות בחוץ לארץ לארץ? שהיהדות של הגלות, של הגולה, זה יהדות של נרבים. הכל צריך לעשות ולדקדק. אם את ארץ ישראל, פותחים את התנ"ך, אז לא כתוב שם שום דבר, לא על בדעת, רבנות,
דקדוקי ספרי, אפילו תפילין, לא כתוב שאף אחד יניח תפילין, לא יתפלל בשבת, לא מחיצות, כן מחיצות, מה כתוב? הרבה ניוף והרייס. חיים, טבעים, האור, לקח את הקרם של האור, לגנב את הזה של האור, אז חיו חיים. אז כולה תת מזלה מתוקה. צריך את הבירור של הגלות בשביל להגיע לזה. אבל בסוף מה התכלית פה בארץ ישראל? זה ביטוי שהזכרנו את זה, שרב אייזיק מאוד אהב את זה, רב אייזיק מעומר, הרב קוק לקח את זה ממנו, אחד ההשראות הכי גדולות של הרב קוק. היידיש נטור, טבע יהודי. חיים יהודים טבעיים. אז זה, בשביל זה צריך להיפטר מהאור להדקה הזו, סגולת ארץ ישראל. שצריך מהקדושים אשר בארץ, מה? נפשי כאפר הכל תהיה, יהיה באמת שפל באמת. ואז זה צריך להיות נורמלי. זה אולי קצת ימחיש. מה קשור למתנת שמיים? לא נתנו לבן אדם. זה הארץ הטובה והרחבה. טובה הארץ מאוד מאוד, זה המקביל של המאוד מאוד בישור הרוח. מי שבארץ יש סגולה? סגולת ארץ ישראל, שמצד המאוד מאוד בישור הרוח, זוכים לטובה הארץ מאוד מאוד. וכל תורת החסידות זה הדבר הזה. הדברים הרבה, שתורת החסידות היא תורת ארץ ישראל באמת. מקום של הצדיק, תמיד החסידים היה מקובל שהחדר של היחידות שבדל אדמות של הצדיק זה דל אדמות של אוויר ארץ ישראל. אולי יותר מהדל אדמות של ארץ ישראל עצמם, אם מתאמים פה את האוויר חס ושם. לכן יש מאחדו ארץ ישראל בכל מקום עשת ארץ ישראל, אבל פשוט וברור שעיקר הדבר הזה זה בארץ ישראל כפשוטו, ולא רק בארץ ישראל כשכל ישראל יושבים על החלטה. אחרי קיום ג' המצוות, שעדת מלך, בני המקדש, מחיית המלך וכו', וזה עיקר הייעוד של עם ישראל, לחיות חיים טבעיים בארצו. המודעות הטבעית, כדי שאני יכול לחיות בטבעיות אחרי שבירת הגאווה, להיפטר מהתסכול מזה. כן עובד השם, לא עובד השם. זה העולם דקב, זה רק מה לשם לוקח את עובד. זה שהשם יברא לך לב בשר. עוד ישבו זקנים וזקנות, כן, בנביא בכלל, איפה בנביא מדברים על תורה? לא כתוב בשום מקום על המשנה. זה הבעיה, נסביר הרבה שהבעיה היום שלא לומדים נח, לומדים רק בבלי, בבלי זה במחשכים מושיבני. בתנ"ך מי שמע דברים כאלה בכלל? עכשיו לא, מי שמע? בבבלי אומרים שהם למדו הרבה. אם אתה לומד בבלי, אז אומרים לך שדוד המלך היה לומד המון, אם אתה לומד שמואל, אתה לא לומד, לא כתוב שככה היה. זה מוכין אחרים. לא שלא היה, באמת היה ככה. אבל זה היה מוכין אחרים. היום זה התיקון. לא סגי היי, לא היי. צריך לבנות את זה על גבי. לא במקום, לעזוב. זה מה שהציונים הראשונים חשו בזה, כשבאו לפה, שחשו, מזלי וחזה. אף אגב דהי הוא לא חזה, מזלי הוא חזה, שפה זה לא מתאים, כל הצריך ככה, צריך ככה, פה צריך הכל בכיף, הכל בטבעיות. שמעתי זוכר פעם הרב יצחק שהוא אמר ככה, שהם באמת צדקו שפה הכל בכיף, רק שהם לא הבינו שפה מה הכוונה הכל בכיף, הם פרקו כל עול. פה הכל בכיף, הכוונה שפה זה שבת בכיף, כשרות בכיף, הכל בכיף פה בארץ, לא מתאים פה כל הנרבים. רק שהם פספסו, אבל זה לא יוכל, זה משהו אמיתי, שארץ ישראל, זה לא מתאים כל ה... פה זה בכיף, שבת זה כיף, הכל ככפי הדתי, כן, ככה הרב דרש פעם, שמה שכתוב במשיח יקוף כל ישראל, שהכוונה שיעשה לכולם כיף, ככה. יקוף כל ישראל. כן, בסדר, אני לא... אין לי שעון מולי, אז אני כבר ברחתי. מה שעה? לא נורא, בסדר.